היי אנשים, ברוכים הבאים למחשבותיי על הקומיקס. והקומיקס להיום הוא מיקו בל, נער השיקויים אחד, סיפור מאת ליאת רוטנר, קומיקס / שיעורים מאת ארז צבוק. יהיו ספוילרים. אוקיי, אז בקומיקס הזה פה יש לנו את ה... אפשר לומר את הסיפור הדי רגיל של... ילד או ילדה מגלים כוחות, סלש עולם קסום, סלש דברים קסומים, נו, משהו בסגנון הזה. זה הגיבור שלנו, מיקו בל, הוא בן, זאת האמת לא אומרים בדיוק ספציפית בן כמה הוא, אבל הייתי ניחוש שהוא כנראה בן 10 או 12, משהו בטווח הזה. עוד פעם, לא אומרים ספציפית. אוקיי. בואו ניכנס, יש לנו פרולוג. גם משהו שקורה די הרבה, לגיבור יש... אוקיי, למיקו בל, לגיבור שלנו יש חלומות רעים, סיוטים, כל מיני יצורים רודפים אחריו, אומרים לו שהוא יעזור להם, הוא לא מבין מה הם רוצים ממנו, הוא מפחד. הוא לא יודע מה הולך, מה מהיצורים או האנשים האלה. וכמובן, כמו במצבים כאלה, הוא פשוט מתעורר. ולדעתו כל זה, זה סתם חלום רע שהוא לא מבין. חייבת להגיד, האומנות פה ממש חמודה. זאת אומרת, הציורים. אוקיי, הוא מתעורר, עוד פעם לא מבין מה לזה לא הולך איתו. אנחנו ממשיכים, אוקיי, אז... קצת על מיקו בל, הוא גר פה. אז מיקו בל, נכון, כבר אמרתי שאומרים תגיד ספציפית, הוא ילד. הוא ילד שחי עם סבא שלו בבית הזה פה. האבא שלו מת כשהוא היה תינוק, ואימא שלו חלתה לפני הרבה זמן, וזהו. משום מה לא מפרטים עליה כל כך. כתוב שהיא חלתה, אבל לא ברור איפה היא. זאת אומרת, זה לא שהיא מתה, היא חלתה לפני הרבה זמן, אבל משום מה לא מציינים אותה יותר. אפילו לא היית בבית חולים, מי כל הולך לבקר אותה, לא. אוקיי, פה זאת אלנה, עוזרת הבית. של מיקו בל ושל סבא שלו אדוארדו. מיקו בל חי עם סבא שלו, זה האוגר המחמד שלו. חמוד. אוקיי. אלנה לא מתלהבת מהאוגר. אוקיי, אז עוד פעם מיקו, אנחנו ממשיכים איתו, מתכונן ללכת לבית ספר. פה הוא מספר לנו על עצמו ועל המידע של אמא שלו. וכאן בעצם מתחיל כל הבלגן, כשמיקו לוקח את המיץ הזה מתוך המקרר, ולא בעצם מיץ, המיץ שלו הוא כאן. אוקיי, אנחנו מתקדמים. זה טנטון, אנחנו נראה ממנו עוד בהמשך, גם מהאיש הזה. זה הכלב של השכנים, טנטון, כל הזמן בחוץ. הוא חמוד. אוקיי, עוד פעם, מיקו בל מאחר, לא מבין מי זה האיש הזה, יותר מדי דברים מוזרים. איפה סבא? מגיעים לבית ספר, הוא מאחר לשיעור ספורט. זה החבר הכי טוב שלו, טוב ששכחתי איך קוראים לו, דור. זה דור. חייבת להגיד, הוא מאוד מזכיר לי במראה את וייד מקים פוסיבל. איזה דור, גם אותו אנחנו... לא נפגוש יותר אחרי זה. נגיע לבית ספר. יש לנו את הבריון הקלאסי. כאן. והכנופיה שלו. עם התאומים. מעניין, זה תופעה. ראיתי בעוד מקומות כנופיות עם תאומים. יש לו מוהק אדום. לא יודעת למה, אני קראתי את זה כבר פעם שנייה, וזה כל פעם משום מה מצחיק אותי. יש לו מוהק, הוא סוחט ממיקו כסף, מיקו בל לא יכול לעשות הרבה,
או יותר קטן וגם יש לו עזרה. ועכשיו יש מבחן. תסרוקת של המורה לספורט נחמדה. אוקיי, ופה מיקובל שותה את המיץ. הוא לא בעצם מיץ, ועוד מעט נגלה בדיוק מה זה. הולך לשתות את זה, פתאום אופ, מקבל כוחות על, אפשר לומר. הוא מסיים את מסלול המכשולים, מקבל את נקודות הבונוס בציון. הבריון ש... עכשיו שרחתי איך קוראים לו, לא מרוצה מזה, מן הסתם. המורה בהלם, דור מברך אותו, מה יהיה? הוא לא שמח, מיקובל רוצה לעוף הביתה ולשאול את הלנה מה בדיוק היא שמה לו במיץ. לא מבין מה לזה לא הולך פה. כמובן הכנופיה מתנפלת עליו, אבל הוא שותה את שאר המיץ וזורק את הבריון באוויר. ואז הוא בורח. חזרה הביתה לגלות מה הולך להיות. הם מגיע הביתה, את השכנה שלהם, השכנה שהיא הבעלים של הכלב, קוראים לה בשמת, זה שם מעניין, לא שמעתי אותו לפני זה. הנה היא נורא מעצבנת, הוא לא רוצה להתעסק איתה. אני מחפש את טנטון הכלב, שהיינו בהתחלה כי הוא כל הזמן ישן אצלם במרפסת. הוא לא יודע איפה הוא, נכנס, תורק את הדלת. מחפש את סבא, מחפש את סבא שלו, את אלנה גם. ואז אחת הצנות האהובות עליי פה, זה. זה פשוט מגניב. נכנס הביתה ואתה רואה קרנף מפלצתי ענק. זה מפחיד עד מוות, אבל זה גם ממש מגניב. אני מתה על הצנה הזאת. רואה את הפרצוף שלו. אוקיי, כמובן מיקובל בשוק טוטלי. מה, למה לעזאזל יש קרנף בבית שלי? אז אנחנו פוגשים את צ'אנג, שהוא הבעלים של פיצי. כן, לקרנף קוראים פיצי. אני לא אתווכח על זה. פיצי, מסתבר שהוא בא לכאן לקחת שיקוי. מיקובל מן הסתם מאוד מבולבל, איזה שיקוי, על מה אתה מדבר? מסתבר שסבא שלו הכין לו שיקוי, הוא היה אמור למכור לו אותו. כמו שאתם רואים, יש לו אקדח. עוד פעם, מיקובל לא יודע מה זה לעשות, איזה שיקוי. אני לא יודע איפה סבא, אני לא יודע איפה השיקוי. אבל בסוף מסתבר שמיקובל שתה את כל השיקוי, שהיה מיועד לקרנף שלו פיצי. מה לעשות? מצטער ששתיתי את זה, לא יודע מה להגיד לך, תחזור הנה, תכין לי אחד חדש. קרנף שוב מתחיל לרדוף אחריו, הוא מנסה לברוח. הצ'אנג רודף אחריו. פה יש דווקא את אחד הקטעים שלא כל כך הבנתי. הנה פה, עוד אתם כנראה מכירים את הסצנה, יש מלאך ושטן. שאתה מתכוון לעשות משהו רע, להחליט בין לעשות משהו רע, תמיד יש את זה. אז פה זה די מבלבל, כי... אופ, רגע. רגע, אופס, פרח דף. אז כן, אז יש את הצנה הזאת, ראיתי אותה לרוב בסרטים. עכשיו במקרה הזה זה אם אתה הולך לעשות משהו רע, אז מופיע לך השטן לשכנע אותך כן, והמלאך לשכנע אותך נגד. מה שמצחיק במקרה הזה זה שהוא רוצה לברוח למרתף כי זה המקום היחיד שהוא יכול לברוח אליו והמלאך אומר לו לא, לא, אל תיכנס לשם, סבא יכעס, הוא לא מרשה, זה מחוץ לתחום והשטן אומר לו אם לא תיכנס יהרגו אותנו, אותך. עכשיו זה די מצחיק כי זה לא שהוא מתכוון לעשות משהו רע, הוא צריך לברוח לפני שהקרנף ימחץ אותו למוות. קצת מצחיק שהם הופיעו דווקא בשביל זה. לא שהוא נגיד, לא יודעת,
עמד סבא שעורכח שיקויים, לא שהוא עמד לקחת לו שיקויים מהמרטף ולמכור את זה, והוא לא ידע. לא יודעת, מוזר דווקא לשים את זה פה. רוץ מיקרו, רוץ לשם, אל תחשוב על זה יותר מדי. אוקיי, הוא רץ פנימה, אנחנו מגלים שכשהוא היה קטן הוא כמעט נכנס למרטף, על סבא שלו עצר אותו, רוצה שהוא ייכנס, אבל הנה הוא נכנס ו... וזה מרטף השיקויים, נראה מגניב, גם סטנדרטי, מבחנות, הכל, הקרנף עדיין בחוץ עם צ'אנג, שזה, שזה שאתה זה, אני לא ראיתי למה הם לא יכלו להיכנס למרטף. ראה, זה לא ש... אני לא חושבת שהוא נעל את הדלת כל כך אחריו. לא, לא, לא חשוב. אוקיי, מי קורא את כל הבקבוקים, לא מבין מה הולך פה. ואז חושב מה יכול להיות שסבא כימיקאי או מחשף או מדען מטורף. רוצה להשתלט על העולם עם קרנפים, צבא של קרנפים. אוקיי, ואז מתקשרים, אנחנו צריכים את אדוארדו הגדול, שזה סבא שלו, מיקרו מבולבל. הוא מוצא פתק, ומסתובב רשימה של סבא שלו של דברים לעשות, ואחד מהם היה להתקן את מיקרו, לא... נראה לא להיכנס למרטף והכל, וכמובן שהוא שכח לעשות את זה. הוא שומע עוד פעם טרח מהדלת, תופס מטטה ומתכונן, ועוד זה טנטום. טנטון הכלב של השכנים. ומסתבר שהוא מדבר. כי סבא של מיקרו נתן לו שיקוי כדי שהוא יוכל לדבר. בעצם מדברים, מספר לו איך זה קרה. מיקרו בעצבים, תופס בקבוק. ויוצאים הטלפים. והוא גם מגלה את ספר המתכונים של סבא שלו, כל השיקויים. מיקרו עדיין לא מבין מה הולך פה, טנטון לא ממש מסביר לו אז הוא מתעצבן, נופל בקבוק עם שיקוי על הצמח. הצמח מתחיל לגדול, הם בורחים, מיקרו רץ להביא את הספר, הוא חושב שהוא יודע לאן אפשר ללכת ולשאול, לשאול, לבקש עזרה ממישהו לגבי הספר. כשהוא וטנטון יוצאים הוא מגלה פתק מהאיש עם הקרנף שאומר אנחנו עוד נחזור, תתכונן. ועם הלאה אנחנו הולכים לחנות התבלינים של דוקטור לון. לון? מיקרו מפחד, לא כך רוצה להיכנס, זה הדוקטור. יש לו חנות לכל מיני דברים טבעיים. מיקרו מראה לו את הספר, אומר שהכלב שלו מצא אותו. דוקטור לון מזהה את הספר, הוא מכיר את אדוארדו הגדול, הוא יודע עליו הרבה יותר ממה שמיקרו יודע. מתחיל לקרוא בספר, נדהם שיוצא לו לראות את זה. ספר למיקרו הרוקחים שהיו מאז כל הזמנים, זה נחמד איך הרבה דברים קרו רק בזכות מרקחי שיקויים, כל מיני אירועים חשובים בהיסטוריה והכל. מזהיר את מיקרו על דברים, אומר לו שעכשיו הוא בסכנה, שהם יגלו אותו. מיקרו נבהל וביחד עם טנטון בורח. הנה איש שרגל מחוץ לבית בהתחלה. ואז כמובן יש לנו חברה מרושעת, corporation, שזה טוב, גם ראיתי זה כבר הרבה פעמים בסרטים. חברה מרושעת, הם מוצאים את החלקה של הבית של סבא של מיקובל, הם רוצים לבנות שם עוד בניין, אבל לא משנה כמה כסף הם הציעו לו הוא לא מוכן למכור. הם דנים איך לשכנע אותו,
עוד פעם לא משנה כמה כסף הם הציעו, לא מוכן, אז הם מחליטים ללכת על דברים קיצוניים יותר, כמו להפליל אותו בפשע, או לגלות עליו חומרים, או לפגוע במיקו, ופה יש צחוק מרושע. לא של הבוס, של אחד העובדים שלו. אבי שרשתי שצחוק מרושע כדי הייתים שם. אוקיי, מיקו בל חוזר הביתה עם טנטון. טנטון מספר לו באמת למה סבא שלו נתן לו שיקוי שייתן לו לדבר. מסתבר שהוא חושב שפרצו לבית, ויש את טנטון כל היום רובץ שם. הוא חשב שהוא בטח יזכור פרטים, הוא זכר רק את את הסמל של החברה המרושעת. גלים את הנעליים של אלנה, מה אלנה בבית, מחפשים אותה, עולים לחדר של מיקו, ואופס, האוגר עוד פעם ברח, מרצים מהר למטה, כי הצמח שם נפל עליו השיקוי, והאוגר, סיכוי סביר שהוא כנראה יתאם ממנו, ועכשיו הוא אוגר מפלצת. תפס את אלנה, ועכשיו הפחד שלה כבר לא רציונלי. יש סיבה טובה מאוד לפחד. אוקיי, נסים לחשוב מה לעשות. מיקובל רץ כדי למצוא שיקוי שיקטין את האוגר שלו בחזרה. לנה וטנטון מעסיקים אותו. הנה מיקובל שם את החלוק של סבא. נסה לסיים את השיקוי. האוגר בורח למעלה לסלון. מיקו עדיין מנסה לסיים את השיקוי, וכמובן ברגע הכי לא נוח בא בשמת לשאול מה קורה שם. מיקו בן נפטר ממנה לרגע, אבל היא עדיין שם, וכמובן מגיע אבא שלה, גם שהוא שוטר. הוא לא ממש אוהב את זה שמיקו בן רוב הזמן לבד, ושסבא שלו לא ממש משגיח עליו. אני יכולה להבין אותו. אוקיי, הנה השיקוי מוכן, מיקובל מהר שופך את זה על האוגר שלו, חוזר לגודל רגיל, הם לא יכולים למצוא את אלנה, והם חייבים לפתוח את הדלת. הנה הם שואלים אותו מה קרה, איפה אלנה. הנה היא, מסתבר שגם עליה נשפך מהשיקוי, והיא גם קטנה. אז מיקובל מסתיר אותה עד שהם לא הולכים. אוקיי, אז הם עוזבים. טנטון נעלב שהם אפילו, הם לא שאלו עליו אפילו, הם גם לא ניסו לקחת אותו הביתה. אחלה בעלים. אוקיי, הם עושים את אלנה, ואלנה אומרת למיקובל שהוא בצרות גדולות. בגלל שהוא פתח את ספר המתכונים, הוא הרוקח עכשיו ולא סבא שלו, אז הוא חייב עכשיו לרקוח שיקויים, אחרת יהיו צרות גדולות. עוד פעם כל היצורים מההתחלה. מתקשרים מאיזו אגודה ואומרים שאם אדוארדו הגדול לא יגיע, היריבים שלו ברקיחת שיקויים, יעשו דברים מאוד לא טובים, ינצלו את ההזדמנות הזאת. מיקובל כמעט אומר לו להתראות, אבל אין תופס את הטלפון. קדימה מיקובל, אתה חייב להיות אחראי ועכשיו לרקוח שיקויים. אז נגמר בזה שטנטון אומר לו, עכשיו החיים שלו השתנו. לתמיד. וזהו, המשך יבוא. אוקיי, אז אין להגיד, סך הכל זה סיפור מאוד, מאוד נחמד, היה ממש מגניב, לא, לראות איך זה היה נמשך, האם מיקובל היה יושב ללמוד על עוד שיקויים והכל, אין להגיד, אני מרגישה שהיו כמה חורים בסיפור, דברים שאולי אפשר, אני יודעת שאפשר לדחוס הכל בקומיקס, אבל מאלה לפחות לדעת איפה אמא שלו, מה איתה, היא בסדר, מה קורה עם זה. אבל לא מגלים ועוד כל מיני פרטים. ושארתי להגיד, סבא שלו מסתבר, יצא עכשיו לאיזה מסע לאן שהוא לא סיפר לאלנה לאן.
הם לא יודעים מה איתו, ואתה בעצם הכל עכשיו נופל על מיקו. אוקיי, אז כן, הכל זה סיפור פנטזיה נורא נחמד, לא נפלתי מהכיסא מרוב תדהמה, אבל צער הכל מאוד נחמד, טוב להעביר את הזמן עם זה, לקרוא הלאה. האומנות בפנים מאוד, מאוד חמודה, גם נראית טוב. עוד דבר, מה עם הקטע עם הפס בשיער? הוא צבע את זה לבד, או שזה מה כמו אנה מאלזה, אמי פרוזן? לא משנה. אז כן, זהו, לצערי הרב, אבל לא יהיה המשך לזה. יהיה המשך, מה שהבנתי, זה יהיה בצורת ספר ולא בצורת קומיקס. לא משנה, אני בכל זאת מעוניינת לדעת מה יקרה עם מיקו בהמשך. אז זהו, אם אתם אוהבים פנטזיה, אז אני בהחלט ממליצה לקרוא את זה. אני ממליצה לכם לנסות את זה, אם אתם אוהבים סיפורים של ליאת רוטנר אז גם. ואם אתם אוהבים קומיקס בכללי אז גם שווה לנסות את זה. טוב, זה הכל, נתראות עד הפעם הבאה, ותשמרו על האוגרים שלכם.